מנטה, בר מים קרים. מנטה, רשת חנויות הנוחות של דלק. עוד אין לכם כרטיס אשראי יותר? היכנסו עכשיו לסניף הבנק הקרוב לביתכם, תזמינו את הכרטיס ותתחילו להרוויח הרבה יותר. מועדון הטבות לחיילי החובה של האגודה למען החייל. פרטים נוספים באתר יותר.co.il או חייגו כוכבית חייל כוכבית 6555. מכשיר טלפון חכם בעל מצלמת 5 מגה פיקסל, חיבור למרשתת מהירה, אינטרנט מהיר, מציע במיקרופון ברמקול איכותיים, מערכת ניהול לו"ז חדשנית ואיכות קליטה משופרת. המכשיר כולל בתוכו נגן מוזיקה MP3, סן כפולה, בלוטות', כרטיס זיכרון, נבטן GPS מופנה, והוא יכול להפוך לאחד מאמצעי הריקול והמעקב מהטובים בעולם. מוגש כחומר למחשבה מטעם המערך לביטחון המידע. לא הולכים על הפסים. רכבת קלה. לא הולכים על הפסים. הרכבת מתקדמת לא שנית מתקרבת. אל תפתיעו את נהג הרכבת הקלה. אל תלכו על הפסים. משרד התחבורה והרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. rc.gov.il. אנשים בגלגלצ. סוף שבוע גלגלצ, בשיתוף משרד התחבורה, הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. גלי צה"ל השעה 8, שלום לכם, בוקר טוב, כמובן כולם חברה, זוכתות בוקר טוב ישראל. נשיא ארצות הברית ברק אובמה נועד הלילה עם יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן והבהיר לו שארצות תטיל וטו אם הפלסטינים יפנו למועצת הביטחון בבקשה להכיר במדינה פלסטינית. כאן במשדר שוחחנו עם שר החוץ אביגדור ליברמן שברך על המאמצים האמריקנים. אבו מאזן, הוא אומר, הבין בתום הפגישה עם אובמה שהוא טיפס על עץ גבוה מדי. אין ספק שאבו מאזן יצא מאוכזב, הוא גם לא הסתיר את ההצהרה שלו מלכתחילה כשאבו מאזן החליט על הצעד כזה חד-צדדי, צעד שהוא בהחלט לא תואם, לא עם ארצות הברית, לא עם אירופאים, לא עם ישראל. היה צריך לקחת בחשבון שגם הרוב האוטומטי על מנת לקבל את המבוקש. כאן במשדר שוחחנו גם עם חבר הכנסת אחמד טיבי שמתלווה לאבו מאזן בנסיעתו לעצרת האומות המאוחדות בניו יורק. טיבי הבהיר משם כי חרף הלחצים האמריקנים, יושב ראש הרשות הפלסטינית לא מתכוון לסטות מתוכניתו המקורית ולבקש ממועצת הביטחון להכיר בפלסטין כחברה מלאה בארגון. מחר ינאם אבו מאזן בסביבות הצהריים, תוך כדי נאום הוא יפנה למזכ"ל האו"ם באן קי-מון שישב שם ויגיש לו את הבקשה לחברות מלאה במועצת הביטחון. מתנהל ברגע הזה קרב ניתנים על כל מדינה מ-15 המדינות. בשלב זה המצב סביר. ההיערכות הביטחונית לקראת נאום אבו מאזן, המשטרה תעלה מחר את הכוננות בכל רחבי הארץ מחשש למהומות ופריצת מחסומים על ידי פלסטינים באזור הקו התפר ועוטף ירושלים. במקביל צפויה כוננות גם בגבול הצפון ובגבול עם מצרים. מזה גורמי ביטחון מעריכים כי סוף השבוע יעבור בשקט יחסי משום שההנהגה הפלסטינית אינה מעוניינת במאבק אלים ויש לה גם אינטרס להפגין שליטה בשטח. יושבת ראש חדשה למפלגת העבודה בתום מאבק פריימריז ארוך, מתיש ורווי יצרים, גברה הלילה שלי יחימוביץ' על עמיר פרץ בפער של 9% ולמעלה מ-3,500 קולות. תציע, אדוני ראש הממשלה, הכרה במדינה פלסטינית, לצדה של מדינת ישראל, במשא ומתן, עד לאפשר לתסריט המסוכן של הכרזה חד-צדדית להתחולל. בתור ספירת הקולות בסיבוב השני בפריימריז אמש התברר שיחימוביץ' גברה על פטרונה הפוליטי לשעבר עמיר פרץ, שהוא מצידו התקשר לברך אותה על ניצחונה. שיעור ההצבעה היה נמוך ב5% מהסיבוב הראשון של הפריימריז, 61% בלבד ממתפקדי העבודה הגיעו לקלפיות כדי לקבוע מי יעמוד בראשן. יחימוביץ' אמרה לאחר ניצחונה, אנחנו נחבר את ערכי מפלגת העבודה עם הרוחות החדשות שמרשמות ברחוב שלנו. כאן במשדר שוחחנו הבוקר עם חבר הכנסת יצחק בוז'י הרצוג שהפסיד אף הוא בהתמודדות מול יחימוביץ' בסיבוב הראשון. הוא העריך שהעבודה בראשותה של יחימוביץ' היה לנמוך מתמיכה משמעותית ועלייה חדה במספר המושבים בכנסת. אם לא נתפלג ולא נתפרק ולא יהיו מלחמות בתוך הסיעה ונקרים נרטיב הכי
ישראל לבין ההנהלה. ועד העובדים קורא לציבור הנוסעים להשתמש שם באוטובוסים, ומשרד התחבורה הודיעו על תגבור קווי האוטובוס. עובדי ההוסטלים לטיפול בניצולי שואה יחזרו הבוקר לעבודה סדירה לאחר ששרתו בשבוע האחרון, זאת בעקבות הקפאה זמנית של המכרז שפורסם להפרטת המוסדות. ההסתדרות ומשרד הבריאות יבחנו במהלך 45 ימים הקרובים את האפשרות לקלוט את העובדים כעובדי מדינה כפי שדרשו. מההסתדרות נמסר לכתבנו דביר ז'ורנו כי אם המגיעים לא יניבו תוצאות, ההסתדרות לא תהסס לחדש את המאבק לאחר חגים. אריה מסוף, אחרי 31 שנה של אלבומים ואינספור לימודים, ביניהם Losing My Religion ו-Everybody Dance, הודיעה להקת הרוק הוותיקה שהיא מתפרקת. עלינו ים מרקו שוחח עם הזמר והמעריץ חמי רודנר שפגש את חברי הלהקה בביקורם האחרון בישראל. לא היו מהתקציבים האלה של רוקרים של שוברים בתי מלון וזורקים טלוויזיות מהחלון, אנשים מאוד צחים, הרבה יותר דומים ללהקת כמו ישראל מאשר להקת אוגן ורעבת. עיכוב זמן הנהגים מגלגלצ, כביש 40, כביש קריית גת באר שבע עמוס מאוד ממחלף מאחז עד צומת קמה, כביש מעלה אדומים ירושלים עמוס מאוד ממחלף אדומים עד מחלף זיתים, כביש החוף עמוס מגשר השלום עד מכון וינגייט, בכביש ירושלים תל אביב יש עומס תנועה ממחלף גנות עד מחלף קיבוץ גלויות, איילון צפון עמוס ממחלף קוממיות דרך מחלף וולפסון עד מחלף לגוארדיה, באיילון דרום יש עומס תנועה ממחלף קק"ל עד מחלף ההלכה. מזג האוויר היום מעודן חלקית, אבל הלילה שימו לב, גשום לאורך כל סוף השבוע. הנה העדכון מבית דגן, אנטולי חרטון. התחזית בחסות ילו, המציעה לך לפתוח את הבוקר עם קפה איטלקי של הוואצה בדרך שלך. בוקר טוב. היום עונן חלקית התנאה, הטמפרטורות ירדו במקצת. ביום שישי, גשם מקומי ירד בצפון הארץ ובמרכזה. בצפון הארץ ייתכנו סופות רמים בודדות. הטמפרטורות ירדו במידה ניכרת. בשבת עדיין ירד גשם מקומי. טמפרטורות חזיות להיום. בערים 28 מעלות, במישור החוף 30, בצפון נגד 32, ובערד 37 מעלות. עד כאן התחזית. בוקר טוב ישראל. התחזית בחסות ילו, המציעה לך לפתוח את הבוקר עם קפה איטלקי של הוואצה בדרך שלך. גלגלצ, 5 בגלגלצ. כמעט סוף שבוע.